باشه؟ ازا بشلون فا؟ کفت دبرو خشب ای فا؟ او بولا ما توس ای فا کیسه شخا؟ با ای فا کیسه شخا؟ اکیسه شلی فا ای اتا را ایتا اتا مودا دو؟ لاما כי אני שמעתי הצגה גדול עולה יפה מאוד. אתה רוצה ללך להצגה? כן, אתה רוצה ללך להצגה? כן, אבל איפה ההצגה? ברחוב בן יהודה בישראל. בשעה? 7:30. איזה שההצגה עולה? עולה 60 דולר. אין לי 60 דולר. יש לי 120 דולר. אתה רוצה ללך להצגה? כן, אתה רוצה ללך?